אקו ב... לא, לא, לא במשחק דווקא. עוד פעם מחליפים מקומות. בוא נראה אם זה יעבוד. שטח דווקא רגיל. שמתקשר לשחק עם הצד הכי טוב. מקווה שקלעתי זה בווידאו. הסתכלתי עליך. טוב, חזי. שטח תעשה רגע. שטח אתה לא רע. הלאה. בנה, בנה ילד, בנה. שטח ופעולות בנייה שלום. שלום. תבקשה לבנות הר. הר. אתה רואה שעשות את הבסיסים הנכונים ששחקן צריך לבוא לצייר. בסיסים. טוב שטח. הוא הכין את הגומה, יוצא מן הכלל טוב. יוצא מן הכלל טוב. שטח, אומרים שאתה שחקן בסדר. רואים שהוא בא מצ'ילה. אתה יודע מה? אל תענה לי, תחת. זה מה שאתה תחת, הנה אמרתי את זה. תחת. מינונים קלוקלים. עברית בסרטון מצוינת. איך מגעיל? מגעיל! סרטון רץ מהר. עובד. אה, לילה, תמשיך על האור, תמשיך. הוא הקשיב לי, המשיך על ההוא. על ההוא אמרת? על השני. שמעת על השני. לא, לא, על הבלונדיני. ג'ינג'י. טוב חרה. אוקיי, גיסה. חזי מנסה נגוח יפה, אבל נרצה לו דווקא לא רע. אאוט, אאוט, אאוט. טוב, טוב מאוד. יפה מאוד. נעשו למשחק ובגדול. לא היה חייב להעביר. לא היה חייב. חייב, יחד. לא אמין בעצמו. טוב, שטח, היה מחשבה נכונה. טוב. טוב, חזי. לא. בסדר, הלאה. במחזור השביעי.